שלום לכם. הדיבר הראשון של הנגשת מדע הוא לדעת איפה הקהל שלך נמצא. דוקטור מסעוד גנאים, מיקרוביולוג ואימונולוג, שהוא גם מנהל ומייסד עמותת אל-רוואד, המובילים למדע וטכנולוגיה, ידע שהקהל שלו לא נמצא בעיתונות הכתובה או ברדיו וגם לא בטלוויזיה. הקהל שלו נמצא ביוטיוב ובטיקטוק. אז לשם הוא הלך. שלום מסעוד, תודה שהצטרפת אלינו. שלום רב, תודה רבה. אז מי הקהל שלך ואיך ידעת איפה הוא נמצא? הקהל שלנו בגדול הם צעירים מהחברה הערבית, אליהם אנחנו רוצים להנגיש את כל הנושא של המדע והטכנולוגיה, ובאופן כללי הצעירים, כמובן הדור של היום עוד יותר מהקודמים, הם נמצאים יותר בפלטפורמות של תקשורת חברתית, בפלטפורמות חברתיות, כמו טיק טוק, יוטיוב, אינסטגרם, ואמרנו כדי להגיע אליהם אנחנו צריכים לדבר את השפה של הצעירים, ומהמקום הזה לקחנו צעד פשוט לגשת אליהם ולא לחכות שהצעירים יפנו אלינו כדי לרכוש את המדע, לכן זה חלק מהאסטרטגיה שלקחנו כדי להנגיש את המדע לאותם צעירים. אז זה בעצם אומר שאתה צריך לעבוד עם סרטונים וסרטונים מאוד קצרים. נכון מאוד. אז מה זה אומר מבחינת מה אפשר, מה אי אפשר להנגיש? בעצם הפלטפורמות האלה יש להם סוג של חוקים שמצריכים התאמת התוכן עבור אותם צעירים. לדוגמה, אם מסתכלים על הטיק טוק, אז יש שם חוק של נגיד דקה. זאת אומרת, אנחנו צריכים לקבץ את כל התוכן המדעי ולהעביר אותו דרך דקה אחת. עכשיו, כשהם מתחילים לדבר את השפה של הצעירים, אז קולטים ומבינים שהצעירים הם רוצים את הכל מהר. זאת אומרת, אין להם את הרצון לחכות איזה חצי שעה כדי לקבל את התוכן המדעי, ומהמקום הזה אנחנו מתאימים את הכל לתוך אותה דקה. עכשיו, הדקה הזאת צריכה להיות גם מלאה ברגש. זאת אומרת, מדובר פה נגיד תגובות שהן מיידיות, ולא נגיד תגובות של פוטוסינתזה שיכולות לקחת הרבה זמן עד שמגלים אותם, להבדיל מתגובות שרואים אותם ממש נגיד כמו שינוי צבע של איזה תגובה או פיצוץ מיקומי, תגובה אקזוטרמית ודברים כאלה. אז זה אומר שבעצם כשאתה בוחר את הפורמט של סרטון קצר, אתה בעצם, זה מכתיב לך גם את התוכן. אתה חייב לעשות כימיה למשל, ואתה לא יכול לעשות ביולוגיה. נכון, נכון מאוד. ואת זה גם ראינו בתגובתיות של אותם צעירים, איך הם מסתכלים על הסרטונים, ואנחנו רואים נגיד כשאנחנו מדברים יותר על דברים של החי, דברים שהם יותר הסבריים, אז זה פחות מושך אותם, וכשאנחנו מדברים על תכנים שהם יותר כימיה, יותר פיזיקה, ובמיוחד אם מכניסים את זה עוטפים את זה במסגרת של נגיד חידות, או דברים שהם מעניינים את הצעירים, אז זה מאוד מדבר אליהם. הסרטונים מאוד קצרים ובאמת משדרים המון פאן וחוויה, אבל אין בהם הרבה הסברים מן הסתם. אז אתה מצפה שהם בעצם ילכו ואחרי זה יחפשו את ההסבר לבד, או כל מה שאתה רוצה זה שהם ייהנו? אז שני הדברים. קודם כל יש לנו נגיד את הצורך גם להעביר את התוכן המדעי, אבל במיוחד כפליים בחברה הערבית אנחנו צריכים קודם כל למשוך אותם, לאהוב, לרצות, להסתכל אפילו על התוכן הזה. אז מהמקום הזה אנחנו התחלנו קודם כל בבנייה של דמות. זאת אומרת, יש לנו דמות שנקראת זגזום, דמות שהיא התפתחה מאוד במהירות, עוד יותר בתקופת הקורונה. אולי כאילו רק לסבר את האוזן, אנחנו מדברים בנקודה הזאת תוך כמעט 8 חודשים, יש בערוץ הטיק טוק 12.4 מיליון צפיות. סליחה עוד פעם? 12.4 מיליון צפיות. נכון מאוד. לסרטונים מדעיים. לסרטונים מדעיים. בפלטפורמה הכי לא מדעית שאמורה להיות לצעירים. ולכן אנחנו ראינו קודם כל, הצעד הראשון זה למשוך את הצעירים, והצעד השני, להתחיל להתאים את התכנים ככה שהצעירים יתחילו לחשוב ולשאול שאלות. זאת אומרת, לדוגמה, אנחנו מעבירים קודם כל איזושהי חידה מדעית, איזושהי תגובה, מראים איזושהי תגובה, שואלים את השאלות, ואז נותנים לצעירים להתחיל לבנות שרשרת של תגובות, של שאלות, של התייחסות לאותה תגובה, או לאותו אירוע מדעי, נקרא לזה, ובסרטון אחר אנחנו מעבירים להם את ההסבר. ואז אנחנו ראינו שהצעדים האלה הם
לא מנתקים את המסרים שאנחנו רוצים להעביר. אם כי, עוד פעם, זה לא national geographic, זה לא מעביר ממש על אותו נושא הרבה הסבר. וגם מהצד של הצעירים, זה באמת בונה איזשהו חיבור. והחיבור הזה הוא מאוד חשוב שהוא יגיע גם דרך הצעירים. זאת אומרת, כדי לדבר את השפה של הצעירים, ולהבין איך צעיר רוצה להבין או לשמוע את התוכן המדעי, אז יש לנו יועצים של צעירים, ואולי אני מתייחס לזה עוד. אתה כל הזמן אומר צעירים, מי הם? איזה גילאים? בנים, בנות? איך אתה יודע? אז יפה. זה צעירים וצעירות. הצעירים אנחנו מדברים נגיד 8 שנים עד 24. גילאי 8 עד 24 זה כן. טווח רחב. זה נכון, זה טווח רחב. להבדיל נגיד מהניסויים המדעיים שאנחנו עושים בפלטפורמות נוספות, כי התקשורת המדעית היא רק אחת הפלטפורמות שאנחנו מגיעים לצעירים האלה, ששם זה דורש התאמה מאוד קפדנית של אותו ניסוי או של אותו חקר. פה כל גיל לוקח, מסתכל על הסרטון ומאבד אותו אחרת, למרות שזה על אותו תוכן, אוקיי? אז נגיד הילדים הבני 8-10, הם יכולים לקחת את זה הכי פאן ולקלוט איזושהי פיסת מידע, 1 או 2. הילדים הגדולים, כשאני אומר ילדים זה ילדים וילדות, וזה לשני הכיוונים, הם יותר רוצים ליישם את אותו ניסוי מדעי בבית, אז הם שואלים על התכנים, ואיך מנתחים, כמובן כל הפלטפורמות האלה, אפשר לעקוב אחרי מי רואה, איפה רואה, למשך כמה זמן הם רואים את הסרטונים. אנחנו גילינו האמת במשך הפעילות שלנו שיותר צעירים מסתכלים על התכנים המדעיים יותר מאשר צעירות, לצערי הרב. אנחנו מדברים על כמעט 70% בנים שמסתכלים על התוכן, 30% בנות. וזה משהו שאנחנו כרגע רוצים לאזן, עושים ניתוח, וזה אולי נותן איזושהי הסתכלות רחבה לגבי ההנגשה. זאת אומרת, כדי להנגיש את הצורך, את המדע, אנחנו אמרנו שאנחנו מתאימים את התוכן לצעירים, לגיל הצעיר, אבל גם צריכים להתאים את התוכן מבחינת בנים בנות. זאת אומרת, מי שמעביר את התוכן צריך להיות לבנות, אולי בת. אז זאת אומרת שיהיה גם האנשים שמציגים את הסרטונים, שיהיה שם ייצוג גם לבנים וגם לבנות. נכון. יש לי עוד שאלה. יש לך מושג אם אתם מצליחים להגיע לקהלים שלא מתעניינים במדע בבית הספר, אבל כן מתעניינים במדע בסרטונים בטיקטוק? כן. כשאנחנו מסתכלים על התגובתיות של אותם צעירים, אנחנו רואים את זה כמעט בגורף, שזה בונה איזשהו הסתכלות מהצד של אותם צעירים. עכשיו, ביחס למספר של האנשים שרואים את הסרטונים, אנחנו יכולים לומר כמעט בוודאות שזה מושך את הצעירים לא משנה מה. זאת אומרת, הנושא של המדע אולי הוא קצת שונה נגיד ממיומנות או נגיד שירה, שזה כאילו יכול למשוך אוכלוסייה ספציפית או שיש או שאין. אם מנגישים את המדע בצורה שהיא מותאמת, אז זה יכול להתאים כמעט לכל אוכלוסייה. זה יכול להיות תלמידים שלא מתעניינים במדע, זה יכול להיות דוקטורים בתחומים של המדע, זה יכול להיות בנות, זה יכול להיות הורים. האמת, לא פעם אנחנו ראינו שזה פותח איזשהו שיח אפילו בתוך הבתים או בין החברים, ואנחנו מקבלים הרבה אינפוט מהקהילה עצמה, כי מה שהזכרתי, הצפיות, רובם המוחלט הם מתוך הארץ, ולכן אנחנו מקבלים את האינפוט, ואנחנו רואים את זה גם כשחלק נגיד מהדמויות שמציגות את התוכן המדעי, שהם הולכים ברחובות, ואז הרבה תלמידים, ילדים, ניגשים אליהם כדי להצטלם, אז זה כאילו בונה שיח מסוג אחר. כן. וזה שיח מדעי שהוא מאוד מאוד ענייני. ודמויות מעניינות לחיקוי. נכון. אז שאלה אחרונה, אם אני מדענית או מורה למדעים שרוצה להנגיש מדע לנוער, מה כדאי לי לעשות? איפה להתחיל? שאלה מאוד יפה. הדבר הראשון, הצעה והמלצה הכי חמה מהניסיון שלנו
של הרבה שנים בהנגשה של המדע באופן כללי, זה לקחת מנטור צעיר, ממש לקחת תלמיד, י"ב, י' או בוגר לפני כניסה לאקדמיה, ופשוט שיהיה המנטור שלך. בדרך כלל זה עובד הפוך, ומצפים אותו מבוגר כמו אנחנו נגיד להדריך את הילדים, את התלמידים, ובמקרה הזה זה באמת, זאת הדרך. ואז מתחילים להבין מה הצרכים של התלמידים. אותו תלמיד כמובן אם הוא פופולרי חברתי, אז הוא גם מדבר את השפה של הצעירים, גם מבין את הצרכים שלהם. ובעמותת הרואד אנחנו הקמנו ממש פלטפורמה רחבה של כמעט 15 עד 20 מדריכים צעירים כאלה, שגם אנחנו מכשירים אותם לפני כניסה לאקדמיה, אבל בו זמנית הם גם מכשירים אותנו להבין מה הדור הצעיר מבקש ודורש. ואולי אני אדגיש, לכל דור יש לו את העניין שלו, ולכל אוכלוסייה יש לה את העניין שלה. נגיד, צעירים בנים יותר מתעניינים בטיק טוק, נמצאים על הפלטפורמה של הטיק טוק. צעירים נגיד בני 18 עד 25, הם יותר מתעניינים באינסטגרם, אז הם נמצאים בפלטפורמות האלה. 25 ולמעלה, כמונו. זקנים עם פייסבוק. עם פייסבוק. והדור הצעיר, כאילו, כמעט הוא סולד מהפייסבוק, כאילו, הוא לא נמצא שם, אז אין מה לחפש, להכניס להם פלטפורמות שם, בדיוק. מרתק, אז יש לך בעצם ועדה מייעצת. נכון מאוד. תודה רבה לך, דוקטור מסעוד גנאים, זה היה ממש מרתק, ואנחנו ניפגש שוב לקראת סוף הקורס, כשנדבר על איך להגיע לאוכלוסיות מגוונות. תודה רבה. תודה לך. תודה. ותודה לכם.